סליחה, זו מוקלטת. תקרי עד הרד. אני אנסה לחבר אותם. הייתי במיוחד יסבלה. וואו, אני אביא לך אחד. די, ליה, היא שוב פעם נפלה. מה זה יותר קשה מסרוכית, ואמא שלי זה כמו סרוכית החרא הזה. סרוכית? כן, סרוכית, נתקע לך בגרון הטרטה. סרוכית מפגרת, מה זה סרוכית? סרוכית, מה אתה אמרה? סרוכית! נפלה לי הסוכריה. תקני לי חדשה עכשיו. לא רוצה. עכשיו. אני מצווה עלייך. וואלה, באמא שלך. תקני לי חדשה. מה? תקי בתכשיטים, אקנה לך בטיילת. וואי, על החופש. I don't want this. I want my סוכריה. סוכריה. תראי מה תעשי, קחי סוכר, תרתיחי אותו על הגז, ואז תהיה לך סוכריה. וואט? מה, נהיית לי בן עכשיו? מה הקשר להרתיח סוכר? ואז יהיה לך, לא? מה אני נראית לך חמי ותמי? מה קשור? פליה, אני מטרה איך חיברתי אותה. נקראת מצחוק. אני אומרת לך, אפשר לדקור עם הדבר הזה מישהו. זה זכוכית אחת. זכוכית, יא מטומטמת, מה זה זכוכית? זכוכית. זכוכית. מה זה זכוכית? אם עושה זכוכית. הנה, בואי נשאל את בן. אל תגידי לו כלום אבל, זכוכית או זרוכית? זכוכית, אימא'לה, מה את מטומטמת? מה זה זרוכית? מה את רוצה? אני אומרת טוב, הנה, מה את רוצה? גם את אומרת זרוכית. זכוכית. מה זכוכית? אימא'לה, את נעל. מה זה נראה לך פה שם של ציפור? מה זה זכוכית? זכוכית. יואו, איך שנדבקתי. במה נדבקתי? בטמטום. וואו, ליאן מצחיק, אז שאני נופלת. היי. היי. היי, זה שלי, אני שרה את זה. בבקשה, את רואה? Oh, single lady, I'm a single lady, oh, single איזה חמודים. את רואה, גם בן אמר זכוכית, את תילגת, נועה. נו, אמרתי, נו, ומה אמרתי? זכוכית? לא, זה זכוכית, לא זרוכית. נו, ומה אמרתי? זכוכית. את אמרת זרוכית. לא, לא, מתוקה, אני אמרתי זכוכית, את אמרת זרוכית. נו, אל תצמטומטמת, השיחה מוקלטת. זאת עוד שזה מטומטמת. עילגת, תימלא. כוונה זכוכית? זכוכית, כן. נו, אז את רואה זכוכית. יואו, תצאי על בן, תצאי עליו, תראי. אומייגאד, חכי. אבל אתה פשוט המשותף. עדיין לא קראתי, עדיין לא קראתי, אחר כך אמרתי, תצאי על בן, תצאי, אני כזה, אומייגאד, חכי. אבל לא קראתי, אני לא יודעת על מה זה. גדמתי לו עכשיו תצא עליך. למה, תשלחי לי את מה שהוא אמר. זלחתי לה. לא שלח. מה פתאום, זלחתי לה. היא לגת מוכחשת, הוא כתב. מה?
לא, חכי. הוא לא צריך החלטית, שהפועל תנצח, הוא צריך להתפלל להישאר בחיים. חכי. על מה דפקה? מה דפקה? חכי. הלכה השגתי סיפור הגנה. כן, תצא עליו. זה, אני צוחקת כמו חמורה, תפסיקי. לא רוצה, די. אני כמו זה ילגת מוקרסת, לא נראית לך ילגת? יש לו מעריצות? כולל בוא'נה, היא מכוערת. בובה, היי בובה, היי בובה, היי בובה. אני אמא שלך בכלל, מה נראה לך שאת אומרת את זה? בוא'נה, אם הייתי אמא שלי הייתי מתאבדת, ואת תוסע. יאללה, חמודה, תפסיקי את ההקלטה. אבל אני תמיד, זה ליאן. ליאן, תפסיקי את ההקלטה, החיים שלי, אני רוצה לשיר. אוקיי, שנייה. היא מופסקת. נו? מה? נו ליאן, אין לי את כל הזמן שבעולם ושמרו אותה ותעלי. מה זה, מה את רוצה לעשות? לשיר? לא, תשמי את ההקלטה, תשמרי, תעלי, ואז זה התחיל לשיר. לא, אבל כל כזה תשאירי. לא. לא, כן. נו יאללה, תעצרי את ההקלטה. אני לא רוצה, תשאירי פה, מה נראה אבל אני צריכה לה? להגיד לך משהו, נו, מה למה את מפגרת? אני מפגרת. כן, אני צריכה להגיד לך מה הוא אמר לי בצ'אט הפרטי. אבל כן, נראה, חכי. סתם, לא, אני לא אומרת לך, אבל אני נראה לך שאני אגיד דובי, לך, לא אבל אני מכיר. צריכה להגיד לך משהו אחר. דוליה, אני צריכה להגיד לך משהו אחר. שנייה, אני לא קשור מפסיקה, אליו אבל אני בכלל. צריכה להמצב. מה נראה לך שאת חופרת ככה, אבל? מה זה? זאת אומרת, אם אני אראה לך שאת חופרת ככה, מה זה? תראי לי, מה, את מפגרת? חוצפנית, יופי, עכשיו חזר לי